של אנשי דיגיטל ישראל באו לארץ הזאת כמעט מכל קצווי העולם. הם באו לארץ ענייה והפיחו בה רוח של קדמה והתחדשות. ההתחלות היו קשות. הארץ הייתה שוממה והאנשים חסרי ניסיון וידע. אולם אט-אט החלו צצות נקודות יישוב חדשות, מפעלי תעשייה, ערים חדשות. להתמודדות עם הקרקע ועם האקלים נוספה גם התמודדות בלתי פוסקת עם סביבה עוינת. וכך, תוך שנים לא רבות, רושמים אנשי הארץ הזאת מספר דפים מופלאים בספר הזהב של ההיסטוריה. בחקלאות, בתעשייה ובביטחון. דיגיטל הייתה כאן כבר בשנים הראשונות של הזינוק הטכנולוגי. דיגיטל ישראל צמחה מקבוצה קטנה לגורם טכנולוגי בעל עוצמה, גורם שיש לו חלק בצמיחה הכלכלית של הארץ הזאת. האנשים של דיגיטל בישראל הם חלק בלתי נפרד מן המציאות הזאת. חלקם עלו מארצות שונות, חלקם נולדו במדינה הצעירה שחיי היום-יום בה מעולים באידיאלים וחזון לעתיד. האיכות היא קו מנחה בפעילותה של דיגיטל בישראל. זוהי מעורבות מעבר לנדרש כפתרון מחשובי. חשיבה לטווח שמעבר לרווח המיידי, מתן שירות מעל ומעבר. זוהי תחושה של שיתוף. לדיגיטל חלק נכבד ביותר בכמה מן המפעלים החשובים והמצליחים ביותר במדינה. התעשייה הביטחונית נוסדה כדי להקטין את התלות בגורמי חוץ, והתפתחה תוך שהיא קוצרת הישגים בינלאומיים בתחכום ובאיכות. דיגיטל הייתה ותהיה שם כדי לשמר את יתרון האיכות. במגזר החקלאי ההתקדמות היא בלתי פוסקת. מחקר מדעי ותחכום של הליכי העיבוד משביחים את הגידולים ואת תנובת האדמה. הקיבוץ המשלב התיישבות באידיאלים חברתיים מתפתח ברוח הזמן. דיגיטל נמצאת גם כאן. כמעט בכל מרכז אזורי, הקיבוצים והיחידות המשותפות קשורים יחד בעזרת דיגיטל. דיגיטל נמצאת כמובן גם בתעשייה, בכל תחומי הייצור. עיבוד תוצרת חקלאית, מזון, טקסטיל, וכמובן תעשיות עתירות ידע. תעשיות אלה מהוות אבן פינה בצמיחה הכלכלית של ישראל. דיגיטל גאה לקחת חלק בהן. בכל מקום בו מתקבלות ההחלטות החשובות תמצא את דיגיטל. בכנסת, במשרדי הממשלה, במוסדות הפיננסיים, וכמובן במכוני המחקר ומוסדות החינוך. לדיגיטל איכות העתיד חשובה לא פחות מזו בהווה. החברה מסייעת למוסדות חינוך, מכוני מחקר ואוניברסיטאות, וזוהי השקעה בטוחה בעתיד טוב יותר. בד בבד עוזרת דיגיטל גם בשמירת העבר, מקור גאוותה של האומה, בחיפוש אחר שורשים משפחתיים החובקים עולם ומלואו. כך מוסיפה דיגיטל את המימד האיכותי לקשר בין האנשים החיים כאן לעברם. כך גם לגבי תקשורת עם מקומות אחרים. רשתות התקשורת של דיגיטל מאפשרות לארגונים מבוזרים במקומות שונים להתנהל כיחידה אחת. דיגיטל ישראל היא חלק מחברה בינלאומית גדולה. הקשר עם חברת האם
הופך להיות מוחשי ביותר בעזרת רשתות התקשורת העולמיות של דיגיטל. כל מסוף של דיגיטל ישראל קשור לעשרות אלפי מסופי החברה בכל רחבי העולם. תקשורת בין מחשבי דיגיטל מאפשרת לצים, חברת הספנות הלאומית של ישראל, לתפעל יותר מ-60 אוניות מכולה בין 90 נמלים ברחבי העולם. וכשמדובר בשירות, יש לדיגיטל בישראל במה להתפאר. אנו תופסים את המושג שירות במשמעותו הרחבה ביותר, האיכותית. לרשות לקוחותינו עומד מרכז יישומים, בו מודגמות המערכות השונות בפעולה. אולם הגורם המשמעותי ביותר במכלול פעילותה של דיגיטל בישראל, הגורם המקנה לה עצמה את יתרון האיכות, היה ונשאר הגורם האנושי. זהו קשר מיוחד שנוצר בין האנשים הטובים ביותר בתחומם לבין החברה שרשמה את האיכות בראש סדרי העדיפות. בקשר האיכותי הזה השתכנעה אף דיגיטל העולמית בהחליטה למקם את אחד ממרכזי התכנון המתקדמים ביותר שלה לרכיבים אלקטרוניים המהווים את המוח של המחשבים כאן בירושלים. דיגיטל מאמינה בארץ הזאת, בעתידה, ואמונתה זו מבוססת על מעורבות עמוקה בכל תחומי הפעילות, על היותה חלק בלתי נפרד מן הנופים הללו, מן האנשים הללו.